טוב, שלום וברכה לכולם. אנחנו מתחילים היום בשעה טובה, סדרה חדשה של שיעורים שעוסקים בבניין הזוגיות. אז השיעור הראשון הוא התרכז בתקופה של הדייטים. זה מיועד גם לנשואים, למרות שמסברה נשואים לא אמורים להתעסק בזה. השיעורים אחר כך הם יותר אולי רלוונטיים, שעוסקים בכל מיני ניואנסים ומידות ודברים שבונים בבית, אבל אני חושב שכן חשוב שגם נשואים ישמעו את זה, פשוט כי הנושא הזה טוב שתהיה בו איזושהי משנה סדורה, שאדם שיש לו משנה סדורה באיזשהו נושא, הוא יכול להועיל לאחרים, כי צריך לפעמים להתייעץ, להדריך וכולי. אז זהו, אז קודם כל השם של השיעור בניין הזוגיות, כי זוגיות זה דבר שצריך לבנות אותו, הוא לא מובן מאליו. זאת אומרת, הוא מובן מאליו אולי במסגרת החיצונית של הקשר, אבל בכל מקרה זה דבר שכל החיים בונים ומטפחים אותו, כמו שאדם מטפח כל דבר כדי שיפרח. אז גם כן כאן זהו, ובאופן כללי עוד דבר אחרון, הערה אחרונה, אני אשמח בשאלות. כל הנושאים האלה שאני אומר, זה דברים שהם, אני אשמח לשמוע את התגובות לכם, או שאלות, או משהו, יש לכם דעה אחרת, או משהו כזה, זה דבר חשוב ומפרה, וכו'. אז באופן כללי, נתחיל בעצם ביציאה לשידוך. יש, אנחנו נמצאים במכון מאיר, יש פה בעלי תשובה גם, נכון? נכון? חיים, שמעת על זה פעם? לא שמעת, לא, שמעת קצת. אז לפעמים בעלי תשובה, הם בכלל לא מבינים את הנקודה הזאת של מה זה שידוך, כאילו הם לא הורגלו בזה, ובין שזה, לא גדלו ככה, בוא נגיד ככה, זה לא, לא מבינים את זה. מה, אני עכשיו מישהו יסדר לי מישהי, כאילו, ואני אפגש איתה, אף פעם לא... כן, הוא רגיש לו איזה ציור כזה, כמו באיזה סרט אמריקאי, שהוא בא עם איזה סיגריה לבר כזה, ואומר לה, "What's up?" נכון כזה? או משהו כזה, יש לו איזה ציור כזה, אני לא יודע מה, וכמובן שהסרט טועה, והמסגרת הזאת של השידוכים היא הרצויה והנכונה. אז עצם המסגרת הזאת, זו המסגרת לדעתי הכי בריאה, וישר כוח לעם ישראל שאוחז בה כבר אלפי שנים, שאדם הוא על בסיס של היכרות של אדם משותף, שמכיר את שניהם או משהו דומה לזה, או שהכיר אפילו רק לצורך הדבר הזה, הוא בא ופוגש מישהי למטרות רציניות, לא למטרות של בזבוז זמן ובילוי משותף והנאה ואהבת עצמו וכל מיני דברים כאלה, אלא יש פה רצון אמיתי ועמוק לבנות בית בישראל, בית נאמן, ונפגשים גבר ואישה בצורה רצינית, בצורה בוגרת, בצורה אחראית, לראות אם זה שייך. זה דבר הכי יפה, וזה דבר שאנחנו רואים שהוא עובד. זאת אומרת, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל בעולם המערבי יש בעיה מאוד מאוד גדולה של עניין הרווקות, רווקות מאוחרת, גם לא מתחתנים לפעמים בכלל, וזה דבר שנפשות רבות סובלות ממנו. לפעמים אדם יש לו חברה במשך שנתיים או חמש שנים, ואחר כך כבר נמאס לו ועוזב אותה, ויש לו חברה חדשה, ואחר כך... וככה אנשים מתגלגלים, ומוצאים את עצמם פתאום בגיל 40, 45, בלי מסגרת של בית. ודווקא המסגרת הזאת של שידוכים, זו מסגרת שאנחנו רואים, עובדתית, שהיא עובדת. אנשים נפגשים, מתאים, מתאים, לא מתאים, לא מתאים. כן מתאים, זה עסק מהיר. מתחתנים, בית, ילדים, שלום על ישראל. נכון? זה עובד, זאת עובדה, זו מסגרת בריאה. ולא צריך את כל הדאווין הזה שם עם ה... נכון? עם הסיגריה ו... עם הנוצות של הטווס, נכון, מאחורה, לא צריך מיותר, נכון?
מספיק מפגשים, מתאים, מתאים, לא מתאים, מתאים. אז עצם המסגרת הזאת היא מסגרת מצוינת, בסדר? חשוב באמת שמישהו שהוא עדיף שיכיר את שניכם, ובאמת הוא חושב שיש בסיס משותף, או תלמיד חכם שעוסק בזה, או חבר משותף, אבל לא רק בגלל שזאת אחותו, תשמע, יש לי אחות, ואתה גם בן אדם נחמד, אז תיפגשו, בסדר? אז זה לאו דווקא קריטריונים מספיקים, נכון? אלא צריך שבאמת תהיה, כי אחרת זה הופך להיות בזבוז זמן ומתיש את הנפש וכו'. עד כאן בסדר? שאלות עד כאן? כן. לא, זאת שאלה שרציתי לגעת בה בהמשך השיעור, אבל לא אכפת לי לגוע בה כבר עכשיו. אתה שואל כמה זמן צריך לצאת עם בחורה עד שאתה מבין שזה זה, נכון? חצי שנה, שנה אתה אומר, אני חושב שממש לא, אלא פחות או יותר בסדר גודל של 3-4 פגישות אתה צריך להבין אם זה שייך או לא שייך. אני לא אומר שאתה צריך להחליט אחרי 3 פגישות. אבל אחרי 3 פגישות אתה כבר צריך להבין אם יש מציאת חן או אין מציאת חן. מציאת חן יכולה להיות ראשונית, מיידית כזאת, כי אני איזה מין כזאת הערה שאדם מרגיש, זאת אשתי, זהו, אני עכשיו יעזור לה רק להבין את זה, אבל אמנם הכרתי אותה לפני 5 דקות, אבל כבר מהשמיים מאירים לי שזהו, כאילו. זאת החתיכה החסרה, אבל לפעמים זה לא ככה, לפעמים הייתה פגישה נחמדה וזה, אני צריך לראות עוד קצת, לחשוב עוד קצת, לראות, לפעמים בן אדם הוא בא סגור קצת לפגישה, בחורה באה סגורה, לא הביאה את עצמה באמת וכו', זה לוקח זמן, אז לא בהכרח אם יש לך הסתפקות צריך לחתוך מיד, אלא מסתפק, אז בוא ננסה עוד פגישה, עוד מפגש. אבל 3-4 פגישות כבר בן אדם צריך להיסגר. אם זה לא שייך בכלל, הוא כבר אמור לדעת את זה. הוא אומר, תראה, בחורה נחמדה, זה לא אשתי. בסדר? אז לחתוך. חבל על הזמן. זה ממש סוג של התעללות לצאת עם מישהי, אם זה לא זה. אם אתה יודע בוודאות שלהתחתן איתה, אתה לא תתחתן איתה. אנחנו לא באנו לבזבז את הזמן, אלא יש פה משהו אחראי, ערכי, רציני וממוקד מטרה מאוד. לא באים עכשיו לנהל סתם סכנשים ולא באים סתם להעביר ערב חווייתי. אם אין אהבה אמינה שזאת אשתך, אתה מבין? אם יש אהבה אמינה, זה לא אמור לקחת הרבה זמן להיסגר על זה. אחר כך צריך עוד, אתה אומר, אני צריך בסדר. 3-4 פגישות הבנתי שזה כיוון מאוד מאוד רציני והולכים על זה ברצינות וכו', אבל אני עוד לא סגור 100%. בסדר, אז גם כן אפשר להמשיך עוד כמה פגישות. יש כאלה שלוקח להם מהר, כן, חודש, חודש וחצי, חודשיים, כבר זהו, סוגרים. יש כאלה שקצת יותר, אבל דעתי חצי שנה לצאת עם בחורה ואני עוד לא סגור, אני עוד צריך לבדוק, זה ממש בזבוז זמן. זה ארוך מדי, זה מתיש, זה לוקח לה הרבה זמן ובסוף זה לא, אתה מבין? חצי שנה זה הרבה מדי. פחות, בקיצור. אין פה מינונים מדויקים, אבל הרב אבינר אומר, 5-6 פגישות אתה כבר אמור כבר להיסגר אם זה זה או לא, ברמה הזאת. בסדר? שכאלה אני שמתי לב עם השנים שלוקח להם קצת יותר מ-4-5 פגישות. מ-5-6 פגישות להיסגר שבוודאות, אבל לא הרבה יותר. בסדר, מה אתה אומר? עניתי. יפה מאוד. אז עכשיו, באיזה גישה לבוא לדייט, כן? מה צריכה להיות הגישה שלך? מה צריכה להיות המחשבה של הבן אדם לפני שהוא בא וכו'? אז קודם כל אני חושב שהגישה היא צריכה להיות לבוא בנינוחות, לא בלחץ
אני יודע מה, מתח פנימי, ועם כל המטען של הדייטים שלא הלכו, או חוסר ביטחון כזה מופגן, אלא לבוא בניחוחות ולהגיד לעצמך, אני הולך להעביר ערב בכיף עם בת ישראל הכשרה, הולך לפגוש נשמה יקרה, ונראה אם היא אשתי או לא אשתי, אני אחשוב אחר כך או תוך כדי תנועה, אבל אני באתי ליהנות, באתי להעביר ערב בכיף, וגם לאסוף קצת לעצמי רשמים והבנה של מי זאת הבחורה הזאת. לבוא בכיף, בסדר? זה מאוד חשוב הדבר הזה. אני אומר פה דברים שהם לכאורה נראים הכי פשוטים, אבל הם לא פשוטים בהכרח. כאילו, יכול להיות שבן אדם אחד זה ברור, כאילו, מה השאלה? מה חשבת? ואדם אחר אומר, וואי, איזה חידוש, כאילו, לא ידעתי. בסדר? אתם צריכים להבין את זה. אני פשוט רואה לפעמים את השאלות של התלמידים, או לבוא בלי מטענים. אנשים לפעמים באים עם מטענים, הוא כבר בא עייף, הוא כבר נפגש עם 50 בחורות וזה לא הלך, והוא כבר בא, הוא כבר בא טעון כאילו, כן? בא, זה לא נכון. לא, אל תבוא עם מטענים, תעזוב. אתה צריך להתייחס לכל אלה שלא הלך, להגיד, לא הלך. אבל זאת כן תלך אולי, אני בא בכיף, לבוא כליל כזה, לא עם מזוודות, כאילו, אתה בא בית קפה כזה, שתי מזוודות, כולך מניח את המזוודות, אמרת לך, מה זה? המזוודות מהדייטים הקודמים, כן? לא, לא, אל תבוא, תבוא בלי מזוודות, תבוא כליל. בלי מטענים. זה דורש לפעמים עבודה נפשית, אני לא אומר. אבל צריך לדעת שזה בעצמו יכול לתקוע. לפעמים אישה היא בחורה, היא באה אחרי שכבר היא חשבה שהיא מתחתנת עם מישהו, ובסוף זה לא הלך. ויש לה מפח נפש, ואז היא באה לדייט הבא, היא באה כבר, כן, היא מכונת יריעה, כי אני יודע, היא באה כבר תאונה כזאת, היא באה מתוחה, היא באה לא מביאה את עצמה, לא, היא כבר נכוותה, וזה לא טוב. זה לא טוב, צריך לעבוד עבודה נפשית, זה דורש עבודה נפשית, לפעמים צריך ללכת אפילו לליווי של מישהו, של מישהי, כן, של מישהו ש... אבל לבוא כמה שיותר בטוב, בסדר? כי כשבן אדם הוא שמח והוא בטוב, אז זה מיד משפיע על הזולת. אתם מכירים את זה. כשבן אדם מולך הוא שמח, נכון? הוא מחייך, והוא כזה בעין טובה עליך, זה משפיע עליך, זה גם מוציא מעצמך כוחות טובים, אשר שאתה בא ויושב עם בן אדם מאוד שיפוטי, מאוד ביקורתי, או מאוד מכונס, או מאוד מופנם ברמה שהוא בקושי מוציא מילה. אז זה סוגר אותך, בסדר? ובמקרה הזה אנחנו לא רוצים לתקוע את עצמנו, נכון? אנחנו רוצים שזה יצליח. כן. מישהו באופן טבעי יותר מופנם, למשל? מישהו באופן טבעי יותר מופנם, אז הוא צריך להיות מודע לזה. הוא צריך לפעמים להבין שזה לא הזמן לשתוק, שתיקות ארוכות, אלא בדרך כלל אדם מופנם, הרבה פעמים זה ביחס אל החברה, אבל הרבה פעמים באחד על אחד הוא כן מצליח לפתח קשרים, עוד פעם זה תלוי, יש מדרגות במופנמות וכו', אבל באופן כללי, כמו ש... כמו שאתה מבין שאתה עכשיו צריך לצורך איזשהו תפקיד או אירוע להוציא מעצמך כוחות, אז אתה עכשיו צריך להוציא מעצמך כוחות, ולא לשתוק ולהיות גם לחייך. אני אתן לכם עצה מאוד יקרה, לחייך. זה נשמע, כן, לחייך, מה? זה מאוד חשוב, כן? כי אם אתה בא ככה עם פרצוף,
פרצוף כזה חמור סבר, כזה עם הגבה למעלה, כזה קשוח, וזה זה אולי מתאים כשאתה היית סמל בצבא, אבל של הטירונים, אבל זה לא מתאים עם הבחורה הזאת, והיא מרגישה שאתה מקפיד עליה עוד לפני שפגשת אותה, כבר אתה מקפד אותה עליה, ואתה שיפוטי מאוד וכו'. ויכול שבבנים כולך מבסוט, אבל תוציא את זה גם בשפתיים, אתה תגיד, לא, אבל זה מלאכותי בשבילי, נכון? אה, זה מלאכותי, מה, אני במיוחד במלאכותי חייך? אה? כן. מצוין, הבנת. באופן מלאכותי תחייך. גם המשקפיים האלה זה מאוד מלאכותי, אבל בזכות זה אני מצליח לקרוא פה ולראות אתכם, וזה עוזר לי מאוד בחיים. בסדר? זה לפעמים דברים מלאכותיים, הם מאוד חשובים. אז תחייך. אבי, אתה הבנת? אני רוצה אותך מחייך. או, יפה, יפה. יפה. אתם אומרים, תראו, זה נראה לכם משהו טריוויאלי, מה שאני אומר. כאילו משהו, כאילו, טוב, מה זה? אני אומר לכם מניסיון, לא שלי, כן, עם ניסיון של... זה לפעמים הנקודה שתוקעת הבן אדם, שהוא לא מחייך, אז הוא משדר ריחוק, משדר חוסר סביעות רצון. ואנשים לא אוהבים להיות עם מישהו שהוא לא סבע רצון מהם, נכון? שהוא בוחן אותם. תחליט, אתה חוקר בשבק, או שאתה רוצה להיות בעלי, כאילו, תעשה את ה... ברור הנקודה הזאת? עוד שאלות? בסדר, שאלות? שאלות? מה? אוקיי. אז לבוא, אמרנו לבוא נינוח, להעביר ערב בכיף, בלי מטענים, ולהעביר... אז בן אדם אומר, טוב, באתי לערב, כאילו, ליהנות, כאילו, באתי לערב בכיף כזה, לדבר עם מישהי שאולי, אשתי, לא, אני באתי, אני כליל כזה, נכון? ולנסות שהשיחה תהיה כמה שאפשר, כל אחת, נעימה. היא תכיר אותך, אתה תכיר אותה, תספר קצת את עצמך, תספר על עצמה, תקשיב גם, יש כאלה אנשים מדברים, לא מקשיב. אז השני לא מחבב את זה, נכון? יש אנשים מקשיבים. אז שיגיד משהו, כאילו, זה גם חשוב, בסדר? וגם תביא את עצמך, אתה לא צריך לעשות הצגות. זו נקודה מאוד חשובה. אתה לא צריך להיכנס לדמות של אף אחד אחר, תהיה אתה. הרי אם אתה זה לא טוב לה, אז עדיף שתדע את זה עכשיו. תבוא אתה, תהיה אתה, זה אני, שלום. לא מתאים, כן מתאים, שלום על ישראל. תהיה אתה, מה אתה? אתה עכשיו משחק אותה? תהיה אתה, כן. שאלה מאוד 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 טובה. לגבי חוזרים בתשובה, מה אומרים על העבר? אז... לא, לא, חס ושלום. לא משקרים. אז זו שאלה מאוד מאוד טובה. בעיקרון, נגיד בחורה, בוא ניקח סיטואציה כזאת, שבחורה דתית יוצאת עם בעל תשובה. בסדר? ניקח את הסיטואציה שקורית. בסדר? האם הוא עכשיו צריך לספר לה כל החוויות שלו הכי סוערות מהעבר? תשובה ממש ממש לא. אלא מספיקה ידיעה שהוא בעל תשובה. בחורה עם ראש על הכתפיים, ושהיא חיה פה, כן? ולא לפני 1,100 שנה, נכון? היא חיה בדור הזה, והיא פוגשת בחור בן 20 ומשהו שהוא בעל תשובה, אז היא מבינה שאם הוא חזר לפני שנה בתשובה, אז עד עכשיו הוא לא היה בעל תשובה, נכון? יש לזה כל מיני השלכות, וזה מספיק, מידע מספיק. עכשיו השיקול שלה, אם לקחת את החבילה הזאת או לא לקחת את החבילה הזאת, אם לקבל אותו ולהאמין שהתשובה שלו זו תשובה אמיתית, והוא היום במקום אחר, והוא רצוי ואהוב, מלפני הקדוש ברוך הוא כמי שלא חתם מעולם, כמו שאומר הרמב״ם בהלכות תשובה, או שעכשיו היא החליטה להיות, לעשות חקירה אפידמיולוגית, נכון? חקירה על כל... וכיתה י' ב', תספר לי על כיתה י' ב' שלך, אתה מוכן לרדת ממני, כאילו לא רוצה, לא צריך לדבר בכלל על העבר יותר מדי. כאילו בקווים מאוד כלליים, כישרונות, אהבות שלך, מה אתה אוהב, מה עשית בצבא, לא יודע מה, מתי חזרת בתשובה, איזה רבנים אתה אוהב במכון, אני לא יודע מה, אבל לא התחיל לספר לה אם היו לו קשרים, אם היו לו קשרים קודמים, זה פשוט דבר שבכלל לא שייך לפתוח.
בסדר? אני לא מדבר על דייטים קודמים. דייטים זה שייך לעולם כבר של הישיבה. אבל אם היו לו קשרים, מת. הרי הוא לא שם, הוא לא רוצה בזה, הוא לא שמח בזה, הוא מסתכל על זה במבט לא נוסטלגי במיוחד, נכון? אז אין, כאילו, לא לפתוח את זה בכלל. אני אגיד לכם יותר מזה, גם כשאדם מתחתן לא לפתוח את זה. אין שום סיבה לפתוח את זה. מה צריך לפתוח את זה? מה זה ייתן? מה זה ייתן? הרי הוא לא שם עכשיו, נכון? הוא לא שמח בזה. אם היום הוא היה, או שאם הוא היה נולד הבן של הרב של העיר, נכון? אז הוא לא היה במקום הזה, נכון? אז ככה, הקדוש ברוך הוא גלגל את החיים שלו, והוא לא שמח בכל מיני בילויים שהוא עשה, ודברים שהוא עשה, ולא צריך לפתוח את זה בכלל. מת. זאת אומרת, מספיקה הידיעה הכללית שהבן אדם בעל תשובה, מספיק. ובחורה, היא צריכה להיות חזקה, נניח שהיא יוצאת עם בעל תשובה, או קו נטוי, בחור, שהוא יוצא עם בעל התשובה, מי שהוא יוצא עם בעל התשובה, הוא צריך להיות חזק מספיק בשביל להגיד, אני מסתכל על הנשמה שלו, ולא נובר עכשיו בהיסטוריה שלו. אני מסתכל עליו בעין אלוהית, כמו שהקדוש ברוך הוא מוכה לבעל תשובה, וכל הקבצים האלה נעשו עליהם דילית, נכון? דילית. אין קבצים. דילית, נכון? אז גם, אז בן אדם שיוצא עם בעל תשובה, או שמתחתן עם בעל תשובה, או בעלת תשובה, דילית, מת. אין כלום. ולא להציק, ולא להסתקרן, ולא לפתוח את זה בכלל. מת, בסדר? בן אדם גם שהוא בעל תשובה צריך להאמין בעצמו שמת. מת. זה אמונת התשובה. התשובה היא מתארת את האדם לגמרי. עד כדי כך שזדונות נהפכים לו לזכויות, נכון? אם הוא חושב בתשובה מאהבה. ולא להציק לעצמו ולרדוף את עצמו ולהיות בתסביך רדיפה עצמית. ולא בתסביך רדיפה של הבן זוג שלך. תעזבו את זה. בסדר? בסדר? אני תיכה. בעל תשובה, מספיקה ידיעה כללית, וזהו. לא, לא צריך יותר מזה. משפחה, כן, מה עם משפחה שלך? חילונית. מה? חילונית? כן. טוב. מספיק. מה היא רוצה לדעת? מה? חילונית, עם כל מה שזה אומר. טוב. היא מבינה שיש פה חבילה, והיא בוחרת להאמין בנשמה הגדולה והתאורה שעומדת מולה. ובתהליך העצום והנפלא שהבחור שעומד מולה עבר. הוא עבר תהליך. וזהו. בסדר? מספיק. המשפחה, משפחה, שיהיו בריאים. מה לחץ? בסדר? אנחנו רואים פה במהלך השנים הרבה בעלי תשובה מתחתנים והכל טוב. בסדר? לפעמים במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד. גם את זה אנחנו רואים. בונים, משפחות, לתפארת, לפעמים נהיים תמידי חכמים, לפעמים נהיים, הכל טוב. בסדר? אנחנו מאמינים. מה גם שבעל תשובה בדורנו, נגיד אדם שנולד לבית חילוני, הוא בכלל לא ממש נקרא בעל תשובה, אתם יודעים? מצד האמת, אלא הוא נקרא תינוק שנשבע. תינוק שנשבע, זה יש עליו לימוד זכות אינסופי. אף אחד לא לימד אותו שום דבר. הפוך, לימדו אותו הפוך. הושיבו אותו מול המרקע, מגיל אפס, ואמרו לו, ככה תתנהג, אתה רואה? כמו האמריקאים האלה. אז מה אתה עכשיו מקפיד עליו? אה? מישהו לימד אותו מה זה שבת, מה זה... כלום. כלום. תינוק שנשבע. בסדר? פשוט אין לנו שם אחר, מה תגיד לו? טוב, יש לנו פה ישיבה של בעלי תשובה, תינוקות שנשבו, אנחנו לא מדברים ככה, נכון? אז כולם בעלי תשובה, נכון? גם הדתיים שעשו איזה סיבוב, גם בעלי תשובה, כולם זה, נכון? זה כולם בעלי תשובה, בסדר, שכל יהיה חצו, מה? בסדר, גמור, שיהיו בריאים כולם. בסדר? אני תיכה? אני חושב שבן אדם, קודם כל זה מתחיל קודם כל מהבעל תשובה עצמו, מההסתכלות שלו על עצמו. שאדם בעל תשובה צריך להסתכל על עצמו בטוב, בעין טובה, בנעימות, בהכרה שהקדוש ברוך הוא שם אותו איפשהו, שם אותו עד שעמד על דעתו, ויש לזה סיבות אלוהיות, והוא מקבל את זה
כך ראוי להיות וכך צריך להיות. הדרך שהיה צריך לעבור עבר. בסדר? יש לזה סודות, יש לזה זה. אני עכשיו אתחיל להריב עם, עם עצמי, מה? לדקת את עצמי, ירדוף את עצמי, להציב את עצמי. שלום, נגמר. אני לא שם עכשיו וזה מספיק בשביל הבחורה. עד כאן בסדר? זה העמדה וגם הפוך. בסדר? גם אם בחור יוצא עם בעלת תשובה וכו'. שני בעלי תשובה זה בכלל מכבדים אחד את השני עד סוף החיים, נכון? יפה, רק מה? רצים דחו. לא, לא, לא צריך לדבר, לא, על כל הדברים הטראומטיים או ה... תעזבו, תעזבו, שום דבר. עזבו את זה. אז מה? יש בעלי תשובה, לפעמים מספרים, שנייה רגע, שאלות טובות. יש בעלי תשובה, מספרים לבחורה את כל החוויות שהוא עשה, כל הארדקור, כל הקשרים, כל הזה, היא מסתכלת עליו ואומרת, טוב, איך אומרים, אתה בן אדם טוב, אבל בשבילי אתה לא, כן? תבורך מפה, כמו שאומרים. כן, מה? בסדר? עוד, מה? עוד שאלות? לגבי היופי? אז... אז... אז זה גם משהו שרציתי להגיע אליו, אתם... אתם אז עוד רגע, בסדר? שאלה מצוינת. אז רק אני חוזר, פשוט הוא שאל שאלה, אז עזבתי את המקום הקודם שלי לטובת השאלה שלו. אז לגבי, אמרתי שלהעביר ערב בכיף, שיחה קולחת, בטבעיות, בנעימות, בחיוך, נכון? ולא לבוא כאילו לחוץ כזה או מדי מקובע, טוב תראי, הכנתי לך שאלות עם 26 שאלות. איפה היית? בגמר המונדיאל שהיה ברוסיה, איפה היית? תשובה ראשונה, כן? הייתי באצטדיון, כן? תשובה שנייה, מה זה מונדיאל? תשובה שלישית, הייתי בפאב, כן? תשובה רביעית, כל התשובות נכונות, מה? טוב, טוב, יש לי שאלה שנייה, טוב, איפה היית? מה את חושבת על גירוש גוש קטיף? אז מה, תשובה ראשונה, תעזוב את הבחורה בשקט, כאילו, תעביר את הערב בכיף. מה אתה בא עם שאלון כזה? יש לי מספר שאלות שהייתי רוצה קודם שנמשיך לשלב הבא שתמלי. זה לא מצחיק, אני אומר לכם שזה... זה, איך אומרים, כך כתוב במטווח, ההוראות האלה נכתבו בדם, נכון? אז ככה אומרים את זה תמיד במטווח. יש כאלה ש... תבוא בכיף, בכיף, תזרום, אל ת... תן לשני לדבר, תדבר, תזרום, תהיה בנעימות וכו'. אתה רוצה להגיד דבר תורה, אתה רוצה לתת לה, אתה רוצה לספר משהו נחמד, לא משנה, העיקר בכיף. אחרי הדייט, אל תחשוב תוך כדי הדייט יתר על המידה, נגיד זה דייט ראשון, אחרי הדייט תעשה עם עצמך עיבוד נתונים, ותחליט. כן, לא, שייך, לא שייך, וכו'. אז זהו. עכשיו, לגבי, אתה שואל, העניין של היופי, עד כמה לתת מקום ליופי של הבחורה, אתה מתכוון, כן? תשובה, זה, מה שחזל מדריכים, זה שצריך שתהיה מציאת חן. מציאת חן זה כולל כמה פרמטרים. זה לא כולל רק את היופי. זה כולל כמה פרמטרים של האישיות של האדם, של ההקרנה שלו, של האופי שלו, של ה... אתה מבין? זה כולל הרבה פרמטרים. תכף אני אדבר על פרמטרים שכדאי לבדוק ולהתייחס אליהם ממש בצורה מובנית, אבל באופן כללי צריך שתהיה מציאת חן. יש בהקשר של היופי בלבול מאוד מאוד גדול, בגלל שתרבות המערב היא משדרת לאדם איזשהו איזה תבניות מחשבה, כל מיני תבניות מחשבה כאלה או שמתלבשות על העולם המדמה וכולי, שהן מאוד מאוד שקריות. כאילו כל מיני אדם ראה סרטים או אני יודע מה שדרניות כאלה בתוכניות טלוויזיה, והרבה פעמים שחקניות שנראות מאוד טוב או כל מיני דברים כאלה, ואז הוא מחפש משהו כזה. ואז הוא בוחר, הוא רואה איזה בחורה טובה, עירת שמיים, מידות טובות, בנויה,
ממש אישיות וזה, אבל זה לא בדיוק זאת שורה מהפרסומת לשמפו, אתה מבין? וזה תוקע. לפעמים אנשים על הנקודה הזאת לא מצליחים להתחתן, כי יש להם ציור מאוד מאוד מעוות של מה שהם מחפשים. ואנחנו לא מזלזלים לגמרי בעניין של המראה. המראה יש לו חשיבות מסוימת, אבל בתוך הפרמטרים הוא לא מקום ראשון. מה שקורה הרבה פעמים עם אנשים, הם שמים את זה כאילו, זה התנאי הראשוני, אחר כך בוא נבדוק אם היא טובת לב וחכמה ומידות טובות ויראת שמיים. אבל קודם כל שתהיה, וזה שטות. כי כשאתה קונה אוטו, אז אתה אומר, קודם כל שיראה טוב, אחר כך נבדוק אם המנוע שלו שרוף, נכון? כן, צריך להחליף קלאץ', לא צריך... זה ברור שזה לא ככה קונים אוטו, נכון? אלא הפוך, המראה החיצוני הוא חשוב קצת, נכון? אבל הוא הדבר הכי פחות חשוב. כאילו, הוא אחד לא הכי פחות, אבל הוא בסוף של הרשימה, נכון? כי אם יש לו איזה שריטה קלה על הפח, זה מאוד שונה אם אני צריך להחליף לו עוד חודשיים מנוע, אתה מבין? יש לו איזה השלכה... יש לו שריטה על הפח, אז זה אני מתקן בכמה מאות שקלים, אבל להחליף מנוע או וכו', זה ברור שאל תסתכל בקנקן, אלא מה שיש בתוכו. התרבות המערב היא מאוד מאוד מחנכת, היא בנויה הרבה על כוח המדמה. כוח המדמה זה כוח חזותי, כלומר, אדם נפגש קודם כל עם המראה הראשוני. אז עוד פעם אני אומר, התורה היא לא מזלזלת במראה. חשוב לחזל להדגיש ששרה הייתה יפה תואר, או שאביגיל הייתה יפה תואר, או אסתר, אתה מבין? או... כן, תדע. זה, כן, כן יש לזה מקום. אנחנו יודעים אבל בסופו של דבר, אם בן אדם מתחתן עם בחורה שהיא יפהפייה, והמידות שלה רקובות, אז הוא עשה את טעות חייו. אתה מבין? נזם זהב באף חזיר, אישה יפה ושרת טעם. זה שלמה המלך אמר. נזם זהב, זה יפה, נזם זהב. אבל אם זה באף של חזיר, זה לא יפה. בסדר? אישה יפה ושרת טעם, כאילו אין לה, היא רקובה מבפנים, מידות מקולקלות. אז מה התחתנת עם בחורה יפה? זה ממצא את עצמו מאוד מהר. אחר כך אתה צריך להתחתן עם בחורה עצלנית, או כעסנית, או... לחיות איתה, כן, או ריקה מחוכמה, כן, משעממת ומתעסקת בשטויות, ואני לא יודע מה זה משנה. בסדר? הבנתם מה אני אומר? היופי זה חזי להצטרופי, מה שנקרא. זה ראוי להצטרף. זה נקודה, עוד פעם, אני אומר, עוד שנייה אחת, בסדר? זה נקודה שלפחות מישהו... הוא כן היה חשוף לתרבות המערב, חייב לעבוד עבודה פנימית עם עצמו. חייב לעבוד שהוא בא לדייט, לא לתת לזה מקום יותר ממה שזה, באמת. אתה סוף סוף הולך להתחתן פה עם נשמה, עם אישיות, עם בניין של מידות ויראת שמיים, ולא עם חבילה. אתה קונה מתנה, אתה לא מתחתן עם ה... המתנה היא לא בשביל העטיפה החיצונית, נכון? אלא התוכן הוא החשוב פה, כן? מה אתה אומר? אני אומר שיש עניין ביופי של אישה. זאת אומרת, אין מה, נכון, תרבות לפעמים לעבוד, צריך לעבוד בזה עבודה פנימית, ולא לתת לזה משקל גדול מיותר מדי. אתה מבין? ולכן אמרתי שמציאת חן היא כוללת כמה פרמטרים, לא רק אם היא דוגמנית או לא דוגמנית, הבנת? או ראויה להיות דוגמנית, כי דוגמנית זה לא בדיוק הדבר הכי מוצלח בעולם, ברור? כאילו, בהקשר הזה של ההחפצה וכו'. אני אומר, זה לא הפרמטר, זה אחד הפרמטרים היותר מאוחרים. קודם כל, אני אגיד לכם קודם כל
מה כן צריך לבדוק? מה, בסדר? מה אתה אומר? נכון, אישה נאה, מרחיבה דעתו של אדם. נו, אז מה? היא צריכה להיות, היא קלה נאה וחסודה, בית הלל היו, נכון? אומרים, כשהיו מתחתנים. אז היא נאה בעיני בעלה. כל אישה נאה בעיני בעלה. כן, אתה אמורה להיות, כל אישה, יש בה חן, ועוד פעם, החן, מציאת חן, זה כולל כמה פרמטרים, לא רק היופי. אישה היא נעה במעשיה, נעה במידותיה. זה שיש לאדם מראה נעים בעיניים, זה נחמד, זה טוב, זה מצטרף, זה מוסיף. אבל זה לא הנקודה הכי חשובה. תרבות המערב היא מאוד מאוד משקרת בתחום הזה. היא באה ומשדרת לבן אדם שהוא יהיה מאושר אם הוא יהיה עשיר, יפה, נכון? מכובד, נכון? חשוב. היהדות איפה? מה זה קשור בכלל? מה? כל מיני ערכים כאלה, אני אומר פה רשימה חלקית ביותר. מה זה קשור הדברים האלה? זה... אנחנו באנו פה לעבוד את השם, לא... אני אומר, אם אישה נאה, יפה, יופי, מעולה. אחלה. עוד יותר כיף. עוד יותר יפה בעיניים, אבל זה לא הנקודה. יש בזה בלבול שהוא... אני אומר לכם, אני מכיר אנשים, הם יכולים... 10 שנים, 15 שנה, 20 שנה לא להתחתן. רק בגלל הדבר הזה. כי יש להם איזה ציור כזה מעוות בראש של כוח המדמה שעושק אותם ולא נותן להם להמשיך הלאה. בסדר? מה כן צריך לחפש? מה כן צריך לבחון בקשר? שאתה יוצא עם בחורה. אז מה כדאי לבדוק? מה חשוב לבדוק? מה מהותי? והדבר הראשוני שחשוב לבדוק זה קודם כל שיש ביניכם חיבה. כאילו יש, תוך כדי, כן, הדייטים וזה, מחבבים אחד את השני, זה, יש איזה, אתה מחכה כזה שתתקשר, כיף לכם בשיחות, כיף לכם בפגישות, זורם כזה, זה נקודה מאוד חשובה, כי אם אומרים לך, תשמע, יש לה ייחוס מטורף, כן, של ייחוס עד רבי צדוק הכהן מלובלין, כן, היא הבת של הרב של העיר, כן, אתה יודע, זה היא, שושלת, אתה בא, אתה לא מתחתן עם אבא שלה, אבא שלה הוא גאון מופלג, הוא פוסק עצום, אבל סוף סוף אתה צריך לדבר איתה כל ערב, כן? אתה צריך לתפקד איתה כל החיים עם הבחורה הזאת, זה לא משנה כל כך עכשיו. אם יש לה גם ייחוס, אבל גם יש ביניכם חיבה ונעימות ושיחה וזה, וגם ייחוס, ייחוס זה דבר גדול, אבל זה לא מתחתנים ככה עם בחורה, בסדר? בגלל שהיא, בסדר? בת של, או אני לא יודע מה, זה לא נקודה, זה מצטרף, זה ודאי טוב, זה אדם שהוא דבק בתלמיד חכם, יישא ביתו, יישא ביתו, נכון, לתלמיד חכם וכל זה, ודאי מעלה, כי אחר כך הוא סופג מאבא שלה, נכון, חגים, שבתות, קרב אותו, וזה מצוין, אבל זה לא הנקודה, בסדר? הנקודה היא, קודם כל, הראשונה, שצריך לבדוק שיש חיבה, שכיף ביחד. האהבה הגדולה היא מתפתחת אחרי הנישואים. אהבה ממשית. אבל אתה רואה שיש כאילו, שזה על הציר לשם, שזה... אהבה היא מתפתחת גם כל עם השנים, עם האחריות, עם החוויות שעוברים ביחד, עם ה... זה נבנה אחר כך. זה... אבל יש קודם כל, לפעמים בן אדם מרגיש שמאוהב מעל הראש, וזה יכול להיות כזה דבר, אבל בפשטות... שיש כיף, כיף ביחד. כיף, זה דבר ראשון, בסדר? כיף דבר, הולך, יש עולם... תכף אני אגיד לכם עוד דברים. עולם משותף, בסדר? טוב, דבר שני שצריך לבדוק, אני אומר את זה לפי סדר החשיבות, כן? מה הדבר השני שצריך לבדוק, זה מידות ויראת שמיים. אז אני אעשה לדבר על כל אחד לחוד, בסדר? מידות, על זה הבית יושב, על מידות. אם בן אדם, הוא, יש לו פגם גדול באיזושהי מידה, כל אחד צריך לעבוד על המידות. אנחנו כל החיים עובדים על המידות, נכון? כל החיים אנחנו נבנים וחוזרים בתשובה ועובדים על עצמנו, אבל לפעמים יש אדם, יש לו חיסרון גדול במידות.
וזה דבר שאתה צריך לקחת אותו מראש בחשבון, צריך לבחון אותו. כי הבית אחר כך הוא בנוי הרבה על המידות של האדם. אם סתם, אתן לכם דוגמה. אם בן אדם הוא מפוזר בצורה קיצונית, זה דבר שאתה צריך לקחת אותו בחשבון. אתה יכול להגיד, בסדר, אני אחיה עם זה, אני אסתדר, אבל אתה צריך לדעת את זה, בסדר? צריך לדעת שאתה כל החיים תתמודד עם זה. אל תבנה על זה שהיא תתקן את זה, נגיד. או שאם בן אדם הוא קמצן בצורה קיצוני, זה דבר שהוא מאוד ישפיע על הנישואים. או בן אדם יש לו בעיה חמורה שהוא רגזן, יש לו מידת הכעס, והוא כועס מהר וחזק מאוד. כל אדם מתמודד קצת עם מידת הכעס, נכון? מדי פעם, כל אדם יש ניסיונות, אנחנו כל החיים עובדים על זה ולומדים על זה ומתפללים על זה, נכון? אבל אתה רואה שבן אדם, שאצלו זה יותר מאדם רגיל, נכון? שהוא קפדן כזה, שהוא על כל דבר קטן, נכון? זה דבר שאתה אחרי זה, הוא יכול להחריב בית. זה צריך לדעת את זה. אתה לא מתחתן על סמך זה שהשני יתקן את עצמו. לא. אתה לא בונה על זה שהוא יתקן את עצמו. אתה מתחתן לפי מה שעכשיו. הבנתם? זה נקודה מאוד חשובה. ולכן צריך לבדוק מידות. אז איך בודקים מידות? כי בדייטים כל אחד הוא מביא את הטוב שבו, נכון? הוא מביא את הצד היפה שבו. אז איך אני אבדוק? אז זה באמת קשה. האמת שזה קשה. אבל צריך להשתדל, להיות עם עין חדה, כן? כאילו, בואו נגיד ככה, לא יודע, צריך להיות עם עין חדה כזה. לפעמים, אתם יודעים, אחרי שמתארסים, פתאום סביב הבית והחתונה וכל מיני החלטות והמשפחות וכל מתגלות כל מיני מידות שלא הכירו לפני. צריך להיות עם עין חדה, כי אתה צריך לדעת שמה שאתה רואה עכשיו, אתה תראה את זה הרבה יותר גדול אחר כך. הרבה יותר גדול. זה סביר להניח. כי בן אדם לדייטים מביא את הצד הכי יפה שבו. הכי משתדל. לא קשה שעתיים לא להתרגז, כן? סביר להניח. תראה, אם אתה עומד עם בחורה, תחנת אוטובוס, האוטובוס מאחר, כן? והיא מוציאה איזו סיגריה, כן? והצבים האגד האלה, כן? נכון? ואז זה מגיע הנהג, היא בועטת לה בדלת. ומעיפה לו את המטבעות, ואומרת לו, אתר, אז אתה אומר, אולי יש לה איזה, לא בטוח, אני יודע מה, איזה קושי ככה, התמודדות עם, אולי, קוצר רוח, אני יודע, כעס, לא בטוח, אולי נבדוק, אתה פה, לא, אתה לא צריך, הקדוש ברוך הוא זימן לך כזה אירוע שתדע שיש בעיה חריפה וחריגה אפילו, בסדר, ברור נקודה הזאת. אבל לפעמים זה הרבה יותר דק, ואתה צריך להיות קצת עם עין חדה, כן? לשים לב, אם אתה רואה, בחורה היא, לא יודע מה, עצלנית, אני לא יודע מה, אתה בא ואתה רואה שכאילו דברים לא מתוחזקים ולא זה, תדע שאחר כך הבית שלך ייפול עליך הרבה, בוא נגיד ככה, ייפול עליך הרבה. כי היא לא מזיזה את עצמה, אתם מבינים? יש מידות שהן יכולות להחריב בית, וצריך לזהות אותן. זה בסדר, כן, מה אתה אומר? עוד פעם, אנחנו באים בצורה, עוד פעם, בעין טובה, לא שיפוטים, לא כלום, אבל אתה כן, אחרי דייט אתה צריך לעשות עיבוד נתונים, כי אתה עכשיו עושה פה את ההחלטה הכי חשובה בחיים שלך, להתחתן עם מישהי, עם זאת דווקא, זו ההחלטה הכי חשובה, בוא נגיד ככה, זו החלטה עם הכי הרבה השלכות בכל החיים של האדם. אתם מבינים? אם אתה קונה דירה, ולאדם קונה דירה, אז יש לו כזה הסכם עם החברת בנייה, 100 ומשהו עמודים, נספח א', נספח ב', נספח ג', נכון? כל דבר כזה, הוא חותם, לא מסתכל מה הוא חותם, וזהו, אחרי זה אתה תסתכל על מה חתמת, יא חביבי. כל דבר פה ישבו עליו... אתה אומר, תחתן עם בחורה, יאללה, מוצאת חן בעיניי, שיהיה, יאללה, מתי קובעים חתונה? זה נראה לך שדירה אתה קונה ככה בלי... וזה ככה, זה לא עובד ככה, בסדר? אתה צריך לשים לב, עוד פעם, לא לבוא מתוח לדייט עם עין כזה של איזה חוקר בשבק, ובלש כזה, כן? ורגע, רגע, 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 מה אמרת עכשיו? אני רוצה שתחזרי עוד זמן. לא, לא, אבל אתה אחרי זה כן עושה עיבוד נתונים. זה ברור נקודה הזאת? כן. אז רגע, הנקודה הזאת, צריך לחשוב, יש חבר'ה שחדים יותר, יש חדים פחות. שמה? חדים יותר. חדים פחות, כן.
כן. בין איזה משפחתיים אותו, זה לא דומה, נכון. אני חשבתי, אתה יודע איפה הגבולות של הדבר הזה, גבולות, אתה יודע, עשו איזה מבחן קודש, סיטואציה בבית שלה, עם המשפחה, תמיד משתף חברים, איזה אבא התחכמה לו כזה, שנעמיד בסוג של מבחן לראות איך מתגלים במצב טבעיים, בדבר הזה. אני שמעתי ש... מה שם? שהוא אמר שאם אתה רוצה באמת לבדוק למידת... כעס של הרפואה, אתה אחר, בכוונה אתה אחר בפגישה. כן. אתה אחר בפגישה ותראה מה התגובה. אז יש... הבעיה שיכול להיות שגם היא שמעה את ההדרכה הזאת, והיא גם תאחר בפגישה, ואז תגיעו שניכם באותו זמן ותגיד, איפה היית? כן, אתה יודע. כן, לא יודע. כן, מה אתה אומר? נכון, לכן אתה צודק מאוד. ולכן צריך להיות בכמה סיטואציות. לא התחתן על סמך זה שהייתם 5 פעמים בבית קפה. אתה צריך לקחת אותה פעם... ספארי. מה? לאן? למה אמרת? ספארי. לספארי, כן, נגיד לה, בוא נה, שימפנזה פה. את הרבה יותר יפה ממנה. סתם, סתם, לא, אני צוחק. אז... אתה צריך לראות אותה בכמה סיטואציות. אתה אומר משפחתיות. זה גם נקודה, כן? אתה בוחן אותה בטיול, כן? אתה לוקח אותה לטיול. אני יודע מה... אתה יודע, קטן, בקטנה כזה, כן? ואתה בוחן, כאילו, לא יודע, כמה לחשוב כזה, ואתה רואה את הבן אדם בכמה רזולוציות. בסדר? אתה אומר לעשות לה ניסיון? אפשר, עקרונית. אבל בעדינות, שלא יהיה ניסיון קשה מדי, יפרק לך את הקשר, ואז היא תיפגע מזה שעשית לה ניסיון וזה. בקטנה כזה, בקטנה. לא, אפילו לא תראו לי לשים רגל. תראו לי להעמיד במבחן. כן. כן, אני אומר, חד משמעית, מה זה? אתה לא מעמיד למבחן, אבל אתה כן בוחן כזה. אתה בוחן כזה, ואמרתי, זה דברים שאתה צריך להיות... אם בן אדם שאתה חי איתו עכשיו 20 שנה, אתה כבר מכיר אותו מאלף עטף, נכון? אבל פה אתה צריך להיות חד. כי על סמך החדות שלך, כאילו מבחינת, לשים לב, אם יש בעיה, אתה צריך להתייחס אליה ברצינות. בסדר? כאילו, כי יכול להיות שאחר כך זה, אתה עכשיו כאילו קיבלת נציגות של הבעיה הזאת, שאחר כך אתה תגלה שיש פה הרים של הבעיה הזאת. בסדר? וצריך כן לקבל איזשהו כיוון. בסדר? אז זה דבר שני שאדם צריך להתבונן עליו, עמידות. הדבר השלישי זה עירת שמיים, אמרתי. כי עירת שמיים היא גם עליה בנוי הבית. זאת אומרת, יש... אדם צריך לבדוק שהבחורה היא באותה בגדול, באותו לבל בגדול, פלוס מינוס, כן? יכול להיות מעט הבדלים, אבל של המקום שהוא היה רוצה להיות, כן? של יראת שמיים. בסדר? כי בן אדם, ולא, עוד פעם אני חוזר על הדרכה הזאת, היא מאוד חשובה. לא לבנות על מה שאולי יהיה. אני מכיר זוג שהבעל כזה, הוא מאוד חריזמטי, מאוד כזה מלא קסם, וכל הזמן שידר לבחורה ש... אחרי החתונה, שהוא כזה אוהב את רבי נחמן, הוא בחור, כאילו, והוא מתחזק, כזה מסורתי כזה, בערך, והוא רוצה לטוס לאומן, והוא רוצה שהילדים ילמדו בתלמוד תורה, וזה, וערב אחרי, ויום אחרי החתונה הבינה שהיא התחתנה עם חילוני. וזה לא הולך להשתנות. אתם מבינים מה אני אומר? לא לבנות על מה שהבן אדם אומר שהוא רוצה להתחזק. אלא לבנות על מה שיש עכשיו. עכשיו, על מה שיש עכשיו. איפה שהבן אדם נמצא עכשיו, זה כנראה ימשיך בגדול. בסדר? מקווים שזה רק יעלה. אבל לא לבנות על זה שבן אדם הוא משדר כל מיני שדרים כאלה שהוא מאוד רוצה להתחזק, הרגע עוד קשה לו וזה, כי זה לא בטוח יקרה. המעשים, הבן אדם צריך לבחון את העירת שמיים שלו, וזה בוחנים בכל מיני אופנים. אם בחורה באה באופן לא הכי צנוע לפגישה, או שהיא באה פתאום עם, לא יודע מה אני אומר, עם מכנסיים נגיד. עכשיו אני לא אומר,
יכול להיות שזה מה שאתה מחפש, זה מה שאתה רוצה, אז בסדר, אבל אם זה לא מה שאתה רוצה, אז יש, אתם מבינים מה אני אומר? זה דבר שאתה צריך לדעת, אתה צריך לדבר על זה. את רוצה טלוויזיה בבית, לא רוצה טלוויזיה בבית. לגבי חינוך ילדים, לגבי... זה דבר שצריך כאילו פה להבין, אם אתה רוצה לבנות בית שיש בו יראת שמיים, שיש בו, שהמרכז שלו זה התורה, אתה צריך לחפש בחורה שזה מה שהיא רוצה. ואם זה לא מה שהיא רוצה, היא רוצה וילה גדולה, היא רוצה לטוס לחול כל שנה, היא רוצה, היא טלוויזיה, כן יהיה, לא יהיה, לא כל כך אכפת לה, היא לא, אתם מבינים? אז אתה רואה שזה לא בדיוק מה שאתה רוצה, זה בעיה. זה בעיה, כי אחר כך זה יגיע למחלקות מאוד מאוד גדולות. על הדברים האלה של עמידות ויראת שמיים, יש אחרי זה פיצוצי פיצוצים. עד כאן בסדר? זה מגיע אחר כך למחלוקות, עד כדי לפעמים פירוק הבית. אם לא מצליחים לגשר, או שיש איזה נוקשות, או לא באים אחד לקראת השני. אבל מראש לחפש משהו כזה, כי גם ככה, אנחנו נדבר על זה בשיעורים בהמשך, אבל גם ככה זוגיות אתה צריך לצאת מעצמך. אתה גם ככה צריך להשתנות, והיא צריכה להשתנות, ובכל מקרה בן אדם תהיה לו עבודה. זוגיות זה נראה לאנשים, אבל אנחנו נדבר על זה, זה לא לשיעור של היום, אני רק אומר את זה על רגל אחת. זה נראה לאנשים כמו איזה חלום כזה, וצריך לדעת שזה באמת חלום, אבל זה גם הרבה מאוד עבודה. עבודה של כל החיים. אז העבודה הזאת היא גם ככה תהיה. אז לא צריך להוסיף עכשיו עוד משקלים, שמראש יכולת לדעת שהולך להיות פה בדברים האלה קשיים. עד כאן בסדר? דבר נוסף, צריך להבין שיש דרך משותפת. דרך משותפת, כאילו, מה החלומות שלך, מה הרצונות שלך מהבית, איפה את רוצה לגור. כן, אם היא רוצה לגור בניו זילנד ואתה רוצה לגור בשכונת הבוכרים, אז זה עלולה להיות, אתם מבינים? יש בעיה, כן, כאילו, היא רוצה ליד ההורים שלה, כן? ואתה רוצה... יש קושי פה קצת, עלול לי... דרך משותפת צריכה להיות. אז יכול להיות שלפעמים... כן, מצליחים לגשר, כן, לפעמים יש השפעה של הדרך. אני יודע, אני מכיר, יש לי חבר שהוא תלמיד חכם, כן, והוא ציוני וכו', והתחתן עם בחורה חרדית, והם מסתדרים נהדר והכל טוב. זאת אומרת, זה פה, יכול להיות שזה לא משהו, זה משהו שוני מאוד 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 גדול וכו', ולאט לאט היא גם כן ככה, תפסה את הכיוון שלו וכו'. אבל יכול להיות דברים שהם, כאילו, זה לא דרך משותפת, זה הולך להיות פה פיצוצים על הדבר הזה. בסדר? וזה מחלוקות קשות וויתורים קשים. אז צריך להבין את השני, מה הוא רוצה, איך הוא רואה את הבית, מה החלומות שלו. ודבר אחרון, ובזה אני אסיים, אנחנו נמשיך מהנקודה הזאת שבוע הבא. זה בשלבים יותר מאוחרים שכבר הקשר הולך והכל טוב ו... וזה נהיה רציני, צריך גם להכיר את המשפחה שלה. כי זה גם דבר שהוא הכי פחות מהותי מכל הדברים שאמרתי. אמרתי חיבה, מידות, יראת שמיים, דרך משותפת. אלו כולם דברים מאוד מאוד מהותיים. אבל המשפחה שלה זה הכי פחות מהותי, אבל זה גם כן חלק מהשיקולים שאתה צריך לדעת שאתה נכנס אליהם. כי אם אבא שלה יושב 12 שנה עכשיו על סחר בהירואין, זה דבר שטוב שתדע אותו לפני החתונה. אם תחליט שלא אכפת לך, בסדר. הבנתם? אבל אם... אבל זה דבר שטוב. אם אמא שלה מתערבת על כל פרט, מתקשרת אליה כל 5 דקות, ומתערבת לה, וממש יורדת לה לחיים וכו', זה דבר שאתה הולך להתחתן איתו גם כן. זה דבר שאתה צריך להכיר, אתם מבינים? אז כן, כן כדאי להכיר, וחשוב להכיר את המשפחה, כי משפחה זה חגים, שבתות, כל מיני צמתים בחיים וכו', החלטות. כן, התערבות, לא התערבות, וכו'. עד כאן בסדר? אז התחלנו קצת לגבש איזושהי משנה, אני מקווה, סדורה, לגבי דייטים, ונמשיך, בסדר? טוב, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות.